הציעו לכם הלוואה בדיוק כשהמינוס גדל, קיבלתם פרסומת מותאמת אישית בזמן ובמקום הנכון, זה אומר שמישהו יודע עליכם משהו שהוא לא צריך לדעת, ובאופן בלתי חוקי קוראים לזה דיבור ישיר. הבעיה היא שחלק מהחברות שעליהן אנחנו סומכים ומפקידים בידיהם את פרטינו האישיים והרגישים סוחרות במידע שלנו מבלי שאנחנו יודעים על כך. החל בשם ומספר תעודת זהות, דרך קרובי משפחה ודת ועד למידע כלכלי ורפואי. ברוב המקרים כזה שאסור להשתמש בו או לפרסם אותו בלי שהסכמנו. מי אוסף עלינו את כל המידע הזה? כמעט כל החברות שאנחנו באים איתן במגע אוספות עלינו מידע ושומרות אותו במאגרים. מאיפה המידע עלינו זולג? המידע שלנו נסחר על ידי מי שאסף אותו, בלי שאנחנו יודעים שזה יכול לקרות, מה מטרת המסחר, וכמובן, בלי לקבל כל תמורה. מהו מאגר מידע חוקי? אז זהו, שאין דבר כזה מאגר מידע חוקי. במשרד המשפטים מבהירים שהמאגרים הכוללים מידע על מאות אלפי אזרחים פשוט לא חוקיים. חברה או גוף שמשתמשים בפרטים שלנו לצרכים אחרים עושים את זה בניגוד לחוק. אבל הבשורה הטובה היא שיש מה לעשות בעניין. אפשר להגיש תלונה ברמות. הרשות למשפט, טכנולוגיה ומידע במשרד המשפטים. על אף ההצתה המאוחרת ואחרי שנים של טיפול הנמי, עושה רושם שמעלים שם הילוך. למשל, ממש לאחרונה, הטיל לרמות כנסות רבים על פניות שיווקיות במסגרת דיבור ישיר. וגם רשת שבמשך 3 שנים שכר במידע רפואי אישי ורגיש של אלפים, עומדת כעת בפני הגשת כתב אישום. השאלה שנשארה פתוחה בדרך ליצירת מאזן הרתעה, תקבל מענה בבית המשפט. האם הצעדים שינקטו כלפי מי שפלש לחיינו באופן קובוטה ומחזיק במידע שלנו באופן בלתי חוקי יגבו מחיר יקר מספיק?